למה מופיע אחרי יהודה יששכר? היה צריך להגיע לפי השבט, בסדר, ראובן, שמעון, לוי, כל זה. אומר שהנקודה המרכזית שיששכר, חיבור של המילים יש שכר. כל מי שעוסק בתורה מקבל שי עולמות. החיבור הזה של יששכר זה החיבור הזה. הבן שלו נקרא תולה. אומר האור החיים הקדוש, למה הוא נקרא תולה? מכיוון שכל ה-48 מידות שהתורה נקנית בהם, מסומנים במילה תולה. הנושא הזה של תולה אומר שזה דוד שנקרא עדינו העצמי, ותולה שהכוחו בפיו. שני הדברים האלה יחד, התורה והעדינות של דוד המלך, שנראה אותם ביחד, אז שניהם מביאים את השלמות של לימוד התורה. אז זה הגדולה של, הוא ממשיך גם פובה, ומראה את כל הילדים של יששכר, כולם קשורים לנושא של התורה. גם אנחנו חייבים להתחבר אל התורה הקדושה שלנו, להתחבר למקום הזה, להתחבר לקדוש ברוך הוא, ומשיח בן יוסף, משיח בן דוד, בדמותו של משה רבנו, נזכה לראות בעיניו.